שוב! אני לא מאמין. פיצץ לבניין. אני לא מאמין. נפל לבניין הטיל, אני לא מאמין. איך פספסנו? איך פספסנו את זה, אבא? ראית אותו מתרסק. כן, ראית את זה. רואים את זה במצלמות, אבא, רואים את זה במצלמות. רואים את זה במצלמות, רואים אותו טס ככה למטה. לך תראה במצלמות.